הסרטון הבא מיועד לאלה שלא יכלו להגיע לשיעור הראשון ולמי שרוצה ללכת חזרה לשיעור הראשון. אז קודם כל ממליץ שתורידו ותתקינו פייתון למחשב שלכם בבית. פשוט לפי מערכת ההפעלה תלחצו על הסרטון המתאים שיראה לכם איך לעשות את זה. לדוגמה על Windows 7 אני פשוט אלחץ כאן וזה יביא אותי לסרטון שהכנתי על איך לעשות את זה. אחלה. אז אחרי שהתקנתי פייתון אני רוצה להריץ אותו בפעם הראשונה. אני גם אראה את זה בסרטון, אבל בואו נניח שאני התקנתי ועכשיו בא לי להפעיל שוב פייתון, אז אני אלחץ על ה-Win key. יותר נכון פה לחצתי על ה-Start button, Win key זה במקלדת, רושם CMD, לוחץ Enter ונפתח לי ה-Command Prompt שזה הטרמינל שלנו ב-Windows. בואו נכתוב ביחד את האפליקציה הראשונה שלנו. אני אריץ את פייתון, שזה אומר לרשום פשוט פייתון ולחוץ Enter, כי התקנתי זה כמו שצריך עם ה-Add to Path, אז אני יכול להריץ את זה מכל תיקייה שאני רוצה על המחשב. אני ארשום print hello world. וואו, הרצתי את האפליקציה הראשונה שלי ever בפייתון, וכמובן שבא לי לנקות את המסך כי אני לא אוהב שיש לי הרבה זבל. אז בואו נמשיך עם המדריך הנחמד הזה שרשמתי פה. אני אעשה control z, באותה מידה יכולתי לרשום exit ואז enter. עכשיו אני סגרתי את פייתון ועכשיו נרשום CLS, זו פקודה clear screen שמנקה את המסך. לחצתי enter, רושם שוב פייתון ומריץ פייתון מחדש, מסך נקי וכל המשתנים שאם היו כאן נעלמו. תענוג.